שלום לכם ושבת שלום. טיסת הדרכה במטוס קל הסתיימה בצהריים בתאונה טרגית. 3 בני אדם נהרגו כאשר מטוס קל בו טסו התרסק סמוך למושב גן יושיע. בתאונה נהרגו צבי פז בן 49 מרמת אפעל, נמרוד גרשוני בן 22 מכוכב יאיר ורן זולדן בן 20 מרעננה. כשנמרוד היה קטן הוא אהב נורא לעמוד על המרפסת, הוא היה בערך בן 1.5 שנה, הוא לא יודע לדבר עוד ברור אפילו. אבל הוא עמד על המרפסת במשך שעות וצפה באווירונים, והיה צועק, אווירון, אווירון. כשהוא לא התקבל לקורס טייס, אחרי שבוע גיבוש, אני הייתי בטוח שזאת תהיה שואה. הילד חזר הביתה, אמר לא נורא, נלך למשהו אחר, ומה שקרה, הוא אמר לי, אבל אני יודע טייס. מה אתה אומר על הסולסט החדש? זה יפה מאוד, כל הכבוד. איזה מקלחת מחכה לו. במינוס 5 מעלות. יש? חמים? מה? תן! תן את הביצה. שוזי. יפה מאוד, כל הכבוד, זה יפה. שלום, אני נמרוד גרשוני וגם אני טייס. יש לי רישיון טייס אזרחי. טסתי כבר מטוסים במציאות, טסתי בכל מיני סוגים של מטוסים. ואני עדיין חוזר לסימולטור, תמיד, ואני נהנה מזה. זה יהיה מוזר לה להגיד שלפעמים אני נהנה מזה קצת יותר במציאות, כי שוב, פה יש קצת פחות מגבלות, פה קצת השמיים קצת יותר פתוחים אליי, כאילו אני מחליט מה אני אעשה. אני יודע מה סגור, מה לא סגור, אני מחליט את זה בסוף. אני מחליט מתי להתחבר, וגם אם זה באמצע הלילה, וגם אם לבוש תחתונים. יש בזה איזה פאן, ואני חוזר לזה כל פעם, אז זה אומר שגם היום, אם היית שואל אותי בגיל 12, בגיל 22 אני אפילו כבר מתקרב ל-23, ושאני כבר אטוס טיסה אמיתית, ימשיך לטוס בסימולטור, הייתי אומר לך, לא נראה לי. ועובדה שאני עדיין כאן, ואני די... ואני רואה את עצמי ממשיך עם זה. גם ב-20 שנה הלאה ויותר כמובן. היה לו אמביציות, כל דבר אצלו היה באמביציה. אמנם הוא התעסק עם האווירונים, אבל פתאום צץ לו רכיבה על אופניים, כן? וגם כן, כשהוא נכנס לזה, תכף הצטרף לאיזה חוג והיה יוצא למסעות. למרות שנמרוד לא היה ספורטאי במובן הקלאסי של המילה, כאילו לא התאמן בקבוצה באופן קבוע, כל ספורט שהוא נגע בו הוא היה טוב בו. הוא היה טיפוס ספורטיבי. הוא עשה סקי, אז הוא עשה סקי מצוין. הוא עשה על רולר בליידס, הוא עשה על רולר בליידס נפלא. טיפוס, בקיר טיפוס, היה בסדר גמור. כל דבר שהוא נגע בו הוא עשה טוב, כאילו, בתחום הספורט. אני זוכר שהוא היה האמיץ בינינו בקטע של הרולר בליידס. הוא היה עושה דברים, כל הדברים שילדים אחרים היה סך הכל מפחדים לעשות. הוא היה עושה מדרגות, זרון וכוכביות שהיה צריך לקפוץ מהם. ונמרוד היה זה שעשה את זה ראשון, או בין הראשונים. בזכות נמרוד אני התחלתי לצלול. הוא הזמין אותי לצלילת היכרות, ובגלל שלא כבר היה ראשון, אז לא יכולנו לצלול ביחד. התחלנו לדבר, אולי לנסוע לצלול בתאילנד בקיץ ביחד. ובסוף אני צללתי לבד. שיגעון, תנשום איזי נמרוד. הנה נמרוד צולל. נסענו יחד בחורף אחד לוואל דיזר. הוא עשה סקי עם אלי ונמרוד, עלה על ההרים הכי גבוהים. הוא היה כמו אלוף של סקי. עקב בעיה רפואית נאלץ לעזוב את היחידה המובחרת של חיל האוויר שהוא שירת ב8 חודשים. אז הוא בא ואמר לי, מה אבא, אני אהיה סתם ג'ובניק? מה, אני אשב באיזה משרד עם פרופיל 64? לא, אני הולך למשטרה. אני אהיה שוטר, חייל שוטר, ואני אתרום את מה שאני יכול. אני מזמינה את נמרוד גרשוני להקריא את דבר נציג הבוגרים. מפקדים, אורחים ואחרונים חביבים, חבריי למחלקה. הגענו למלמ"ש לפני כחודשיים, לא יודעים מה מצפה לנו.
היום אנו עומדים שוטרים מוסמכים ומקצועיים שבעוד כמה ימים נצא לשטח לעבוד מול האזרח. היינו נורא בקטע כזה של להיות אנשי שטח, היה לנו תחרות על למי שאתה פקד קפה הכי טוב, ונרגילה ומי מכיר יותר חומוסיות טובות בארץ. זה היה אחד הדברים שהיה נמרוד, הוא היה חוש כיוון מדהים. הוא היה תל אביב, דרום, צפון, גם בגלל הסימולטורים שלו, גם בגלל שפשוט הוא ידע להתמצות. היה נמרוד את הדיו שלו. אתה נכנסת שם לכל מיני שבילי 4x4 מטורפים, שרק עם ג'יפ אנשים נורמליים נכנסים לשם. אנחנו נכנסים הדיו של נמרוד, מגיעים עד המעיין, נכנסים להתחיל משחות, היה שם איזה רמפה, הם קופצים ממנה. כל דבר שהוא נכנס לזה, אפילו באהבות, כן? הייתה לו חברה, אז זה היה, איך אומרים, קודש קודשים. אהבתי אצל נמרוד את היכולת לשלב בין כל האהבות שלו. אם זה אופניים, אם זה הסקייטבורד, אם זה הטיסה, אם זה החברות, עם ההשקעה הרצינית מאוד שהיה לו בשלוש חברות מאוד רציניות. הוא ידע לעשות לסדר את המינון הנכון ולא להפסיד שום דבר מכל הנאות החיים. באמת פעם ראשונה שככה ידעתי כאילו שזהו, שאני אוהבת שזו אהבה. היו לנו שיחות כל כך אמיתיות, תמיד הרגשתי שאני יכולה לפתוח את הלב ולדעת שמישהו מקשיב מהצד השני ולמישהו אכפת. וזה היה כל כך, אני חושבת, חברות שזוכים לה פעם בחיים. ואחד הדברים שלמדתי מנמרוד באמת זה להיות במקום מסוים, בסיטואציה מסוימת, ולאהוב אותה ולהבין אותה, וזה יכול להיות בדבר הקטן ביותר של להימצא על חוף ים בליל ירח מלא, ולראות את הירח המלא וליהנות. תמיד הייתי מתעוררת לפניו ומסתכלת עליו, ואני זוכרת שפשוט חשבתי לעצמי שזה הגבר שאני רוצה ומוכנה לקום איתו באמת כל בוקר בחיים שלי, כי אין, כל בוקר שהייתי קמה לידו זה פשוט אושר. נמרוד המציא את המונח האחים. הוא קרא ליואב ועודד האחים, ובאופן טבעי כשיואב ועודד גדלו הם גם כן התחילו לקרוא האחים. איפה האחים? מתי האחים באים? כל החברים שלנו מסביב וכולם יודעים איפה האחים. הקטע של האחים היה קטע מאוד חזק, כי בגלל הפרשי הגילים הקטנים ביניהם, עשינו איתם הכל ביחד. אני ועודד כל הזמן ביחד. היינו חברים אחד של השני. מגיל 0 טיילנו בכל הארץ. בשנתיים וחצי כאילו האחרונות, שסיימתי בית ספר ונמרוד עוד היה במשטרה ובדיוק סיים גם צבא והיה הרבה בבית, ואז הוא טס קצת לחול וחזר ונהיינו חברים ממש טובים וטסנו ביחד לחול לדנמרק עם ההורים וממש התחברנו. הבטחנו יותר אחד לשני, כאילו שינה את כל המערכת יחסים שלנו מקודם שבדרך כלל הייתה ריבים וכאלה, אבל אחים. כאילו, מערכת יחסים של אחים, כאילו, תמיד רבים. גם הפרש גילים בינינו, זה שנתיים בין כל אחד. בשלב מסוים, כשקטנים אז ההבדל הוא משמעותי שנתיים. אבל אני אומר, מגיל 12 ומעלה כבר, זה מטשטש המרחקי גילים האלו, אולי אפילו טיפה יותר. ואז באמת, הופכים להיות אפילו חברים עד יותר טובים. יש יותר נושאים לדבר עליהם. זה כבר הופך מהצקות ומזה לקשר קצת יותר מעמיק. זה דמות להרצה כי באמת כל מה שהוא נגע הוא עשה רק טוב. כל דבר שהוא נגע בזה, אופניים, בלימודים, לא יודעים מה היה בסדר, אבל דברים שהוא אהב הוא השקיע ועשה באמת הכל והכי טוב. לפעמים צעק עליי, לפעמים אמר שאני עצלן, אבל בדרך כאילו, כשאני מסתכל על זה אחורנית, זה רק כדי לעודד אותי ללכת ללמוד וללכת לעשות ספורט, או ללכת לנקות דברים ולעשות דברים כאילו לקדם אותי, לא לשבת ולהתבטל כל היום, אלא לעשות דברים ולעשות עם עצמי משהו. עד שעשיתי לדרום אמריקה, פעם אחת שראיתי את נמרוד,
פשוט חיים שהיו 22 שנה של נמרוד. ואז אתה קם בבוקר יום אחד, ואין לך חבר הכי טוב. לנמרוד הייתה נוכחות נורא חזקה בבית. זאת אומרת, חוץ מה8 חודשים האלה שהוא היה ביחידה קרבית, ועוד חודשיים שהוא היה בארצות הברית בקורס טייס, הוא היה כל הזמן בבית. ונכנס ויוצא, והדינמיקה הזאת הייתה מאוד חזקה, והיה לו קול מאוד חזק. ופתאום הבית התרוקן בבת אחת בצורה מאוד כואבת. השקט הזה שנוצר, כי פתאום לא היו סימולטורים בלילות, ופתאום לא היו טריקות של דלתות, ופתאום הוא לא היה מדבר בטלפון. השקט הזה הטריף אותי. הייתה לנו איזו שיחה על מה הסיכוי להיות טייס בחברה מסחרית, בלי... ונמרוד אמר, אבא, לאט לאט, בזמן, תסתכל באלעל, תסתכל בארקיע, גם יומי יבוא, וצריך רק לצבור שעות, להגיע ל1,000 שעות ולגשת למבחן. את המבחן הזה, ברמת הידע שלי, אני בטוח עובר. צריך רק לעשות את זה, זה ייקח כמה שנים. ולצערנו זה... לצערנו בהתחלת הדרך פה זה נגדע.